תחשבו על מי שאתם אוהבים. פוקימון, החתולים הגפיים, ג'וליאן המלך, ממש אוהבים. ארתור, שחר חסון, הבנים והבנות, הכי הכי אוהבים. אלישע, המנהלת של אלישע, בן דוד של אלישע, כל מה שקשור לאלישע. בוא. זה נפלא. כל הכוכבים, כל התוכניות, כל מי שאתם אוהבים, נמצאים רק במקום אחד. איפה זה? ערוץ הילדים, המקום האמיתי.